סוחים דף סמך זין. אנחנו מתחילים מהעמוד הקודם, בתחילת השורות הרחבות. הגמרא אומרת, אשכחן תמיד ופסח דדחו שבת. הגמרא אמרה בברייתא בעמוד הקודם, שרואים שהלל הזקן לא סבר שתמיד דוחה את השבת בגלל שכתוב במועדו. אבל שיש פסוק מפורש, עולת שבת בשבתו, על עולת התמיד. רואים שמקריבים תמיד בשבת. ועכשיו אנחנו עושים גזירה שווה, מועדו, פסח מתמיד, ואומרים מה תמיד דוחה את השבת, כך גם פסח. אז אומרת הגמרא, שבת, עכשיו, אשכחן תמיד ופסח דדחו שבת, דדחו טומאה מנעלה. מה המקור שמקריבים אותם גם במצב שהציבור טמאים? אמרה, כי איך ידיע לי פסח מתמיד לעניין שבת? וכן אמרה, תלמד הפוך מאותה גזירה שווה, תמיד מפסח לעניין טומאה. כמו שפסח נדחה ובא, זאת אומרת, פסח דוחה את הטומאה, אם רוב הציבור טמאים משים את הפסח, כך גם את התמיד. ופסח גופי מנעלן, אומר רבי יוחנן דאמר קרא, הפסוק בפרשת בעלותך, שם מדברים על הדין של פסח שני. אז כתוב שם, איש, כי יהיה תמן הנפש וכולי, אז אם הוא לא יכול לעשות את הפסח בתדוו, בי"ד, בניסן הוא יעשה את הפסח בי"ד, באייר, בחודש השני. אז מה אנחנו לומדים? איש, דווקא אדם יחיד, איש נדחה לפסח שני, ואין ציבור נדחין לפסח שני, אלא עבדה בתומה, למרות שהם פנים הם יעשו את הפסח. אמר לו רב שמעון בן לוקיש לרב יוחנן, אני מסכים איתך שכתוב איש וזה ממעט ציבור, אבל אולי להפך, אולי זה בא להחמיר על הציבור, אם איש נדחה לפסח שני, ציבור? להתלעו תקנת, לא בפסח ראשון ולא בפסח שני. אלא אמר רבי שמעון בן לוקיש מאוחר, כתוב בפרשת שילוח טמאים, כתוב, וישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש. שואל ריש לקיש, יאמר טמאי מתים, טמא לנפש, הכוונה טמא מת, שהוא בעצם הכי קל, תומתו הכי קלה, ואל יאמר זבין ומצורעים שהם הרבה יותר חמורים. ואני אומר, טמאי מתים משתלחים, זבין ומצורעים לא כל שכן. למה זבין ומצורעים יותר חמורים? כי הם טומאה יוצאת להם מגופם, אבל טמא לנפש לא. אלא מה הפסוק מלמד? יש לך שעה שזבין ומצורעים משתלחים ואין טמאי מתים משתלחים. לכן התורה הייתה צריכה לפצל ולומר צרוע וזב וכל טמא לנפש, כי יש מקרים שלמרות שהטמא נפש לא משתלח, הצרוע והזב משתלח. ואיזה מקרה זה? זה פסח הבא בטומאה, שהטמא מת מותר לעשות פסח והוא בא לעזרה, אבל הצרוע והזב משתלחים. אמר אביי יחי, אם נלך לפי הדרשה הזאת של ריש לקיש, לימי נמי תבוא ותחדש עוד חידוש, יאמר זב וטמאי מתים ואל יאמר מצורע. ואני אומר, זב משתלח, מצורע לא כל שכן, ולהלן הגמרא תסביר למה מצורע יותר חמור מזב. אלא תבוא ותדרוש, יש לך שעה שמצורעים משתלחים ואין זבים וטמאי מתים משתלחים, ואיזה פסח הבא בטומאה. ותבוא ותלמד כאן שכשפסח בא בטומאה גם זב יכול לעשות אותו. וכי תאים מאוחנמי? אולי תגיד באמת נכון? זה לא נכון. ואותנן, יש לנו משנה לכמון, פסח הבא בטומאה לא יאכלו ממנו זבים וזבות נידות ויולדות, ואם אכלו פטורים, למרות שבדרך כלל תמש או חלקות שאם יש לו קראת. כאן בפסח הבא בטומאה קראת לא יהיה להם, אבל עדיין לא התירו להם, הם לא מותרים בפסח. אלא אמר אביי, לעולם מקרו קמה, כמו שלמד רבי יוחנן, איש כי יטמא לנפש, יחיד
שנטמע לנפש עושה פסח שני, אבל ציבור שנטמעו לנפש עושים פסח ראשון. ועכשיו תשאל את הקושיה של ריש לקיש. אם כן, נכתוב, מה תשאל? אולי הפסוק לא בא להקל על הציבור, אלא בא להחמין שהציבור, כשהם טמאים, לא עושים לא פסח ראשון ולא פסח שני. אם זה המגמה של הפסוק, אם כן, נכתוב החמון, איש איש כי יהיה טמא. סטופ. לנפש למה לי? מה פירוש? בישלוימי, אם אתה רוצה להגיד שהפסוק בא ללמד הקלה, אז הפסוק בא להגיד שבטמאי נפש יחיד עושה פסח שני, ציבור עושים פסח ראשון, זה רק בטמאי נפש. אבל אם הפסוק לא בא ללמד הקלה לציבור, אלא בא להחמיר על הציבור שהם לא עושים בכלל, אז באיזה מקרה יש הבדל בין טמאי נפש לשאר הטמאים? אדם יחיד? מה, אדם יחיד שהיה טמא חמור של זהב או מצורע לא יעשה פסח שני? וכי טמא היי לנפש לאחר יהודה עושה ללמד הטמאים מתו דנדחה לפסח שני, אבל שאר הטמאים לא, זה לא נכון. ותניא מפרש בברייתא, יכול לא יהיו עושים פסח שני לטמאים מתים ושהיה בדרך רחוקה. זבין ומצורעין ובעלי נידות מיניים שגם הם יוכלו לעשות פסח שני. תלמוד לומר איש איש, כל סוגי טמאים. אז אם כן, למה התורה אומרת לנפש? איפה אתה מחלק בין טומאת מת לשאר מתים? זה ודאי לא נכון לגבי יחיד, אלא רק לגבי ציבור. זאת אומרת, שציבור שהם טמאי מתים עושים את הפסח הראשון בטומאה, אבל ציבור שהם זבין או מצורעים לא עושים. לנפש דכתב החמון אלא מולי, אלא אחי כאמר, איש נדחה לפסח שני, ואין ציבור נדחה לפסח שני, אלא עבדה בטומאה. וכי עבדה ציבור בטומאה בטמאי מת, כי כתוב לנפש, אבל שאר טומאות לא עבדה. עד כאן ההסבר של הבאי. אומר רב חסדא, כיוון שאנחנו כבר דיברנו כאן על הפסוק, וישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זהב וכל טמא לנפש, הפסוק בא לומר שצרוע וזהב וטמאי מת אסור להם לבוא אל המחנה. אומר רב חסדא, מצורע שנכנס לפנים ממחיצתו, מצורע צריך להשתלח בכלל מכל עיר ועיר, אסור לו להיות במחנה ישראל, אבל אם הוא נכנס פטור, לא יקבל מלכות. למה? שנאמר, בדד ישב מחוץ למחנה מושבו. אז אנחנו דורשים, בדד ישב, לבדו ישב מחוץ למחנה מושבו. מה הפסוק אומר לו? עוד פעם, מחוץ למחנה מושבו. הכתוב נתקו לעשה. הוא בעיקרון עובר על עליו שלא יתמו את מחניהם, אז היה ראוי להלקוט אותו על זה. אבל כיוון שהפסוק אומר לו מחוץ למחנה מושבו, זה מיותר. הוא בא להגיד פה, יש פה ייתור. האיש הזה שעבר על עליו, יש לו מצוות עשה לצאת בחזרה מחוץ למחנה, ולאו שניתק לעשה לא לוקים עליו. עוד רשי אומר כאן, שבגלל שכתוב אצלו כל ימי אשר הנגע בו, אז זה משמע כל ימיו בבדד ישב קי. זאת אומרת שאם הוא עבר ונכנס, יחזור ויצא ולא יהיה לו עונש. זה בעצם התיקון שלו, לא העונש. היתווה, מצורע שנכנס לפנים ממחיצתו, אומרת הברייתא ב-40, זאת אומרת לוקה, זהב וזבות, זבין וזבות שנכנסו לפנים מחיצתם ב-40, וטמאי מת, מותר להיכנס למחנה לוויה, שזה הר הבית, ולא טמא מת בלבד אמרו, אלא אפילו מת עצמו יכול להיכנס למחנה לוויה. שנאמר, ויקח משה את אתמוץ יוסף, אמו, איפה הם היו אמו? במחיצתו, במחנה לוויה. קשה על הרב חסדא שאמר מקודם, שהכתוב נתקו לעשה ולא לוקה.
אומרת הגמרא תנוי, יש טענה שסובר שלא, כן? ויש טענה שאומר שלא, זה תניא. בדד ישב, לבדו ישב. שלא יהיו טמאים אחרים יושבים עמו. המצורע, לא ישבו איתו ביחד הזווין והטמאים מתים. יכול, יהיו זווין וטמאים מתים, משתלחים למחנה אחת. נכון שהם לא צריכים להיות עם המצורע מחוץ למחנה ישראל, אבל אולי שניהם יהיו רק במחנה אחד. תלמוד לומר ולא יתמרו את מחניהם. לשון רבים. ליתן מחנה לזה ומחנה לזה. דברי רב יהודה. רש"י אומר, מדלא כתיב מחנה, משמע מחנה לכל אחד ואחד. וכאן כתוב פעמיים. וישלחו מן המחנה, מחוץ למחנה תשלחו, ועכשיו, מה שאמרנו, מחוץ למחנה של המצורע, זה נותן לו מחנה שלישי. אז לפי רב יהודה הזה שעכשיו למדנו, מחוץ למחנה מושבו, בא לומר שהוא צריך להתרחק מעוד מחנה. רב שמעון אומר, אינו צריך, לא צריך לכתוב במצורע מחוץ למחנה מושבו. למה? הרי הוא אומר, וישלחו מן המחנה כל צרוע, וכל זב, וכל תמי לנפש. למה? הפסוק צריך להזכיר את שלושתם. יאמר תמי מת, שהם לכאורה הכי קלים. ואל יאמר תמי זב, אני אומר תמי מתים משתלחים. זבים לא כל שכן. למה נאמר זב? ליתן לו מחנה שנייה. זאת אומרת, תמי מת משתלח רק ממחנה שכינה. מותר לו להיות במחנה לוויה. הזב צריך להשתלח מאוד מחנה. גם במחנה לוויה, גם בהר הבית אסור לו להיות. רק במחנה ישראל הוא יכול להיות. ויאמר זב, אל יאמר מצורע, ואני אומר זבים משתלחים מצורעים לו, כל שכן. למה נאמר מצורע? זה בא לרמז שהמצורע יותר חמור. ניתן לו מחנה שלישית. אז לפי רב שמעון, כבר יש לנו לימוד שמצורע משתלח לשני מחנות. אז כשהוא אומר בדד ישב, זה לא צריך את זה ללמד שהוא יוצא מחוץ לעוד מחנה. אז זה מיותר. מה זה בא לומר? הכתוב לתקוע לעשה, כמו שאמר רב חסדא מקודם. אז אם כן, לדעת רב שמעון באמת לא ילקה, כי זה ניתק לעשה. אבל לדעת רב יהודה שזה לא מיותר, הכתוב לא לתקוע לעשה. אז בהחלט מצורע שיכנס למחנה ישראל, יעבור על עליו שלא יתמו את מחניהם, וילקה. עד כאן הברייתא. עכשיו הגמרא מבררת פשט בברייתא. הגמרא אמרה, הברייתא אמרה, שיהיה כתוב תמי מת, ואני אגיד כל שכן זב. מהי חומרת הזב מתמי מת? אומרת הגמרא שכן טומאה יוצאה עליו מגופו. זאת אומרת, אדרבה, תמי מת חמור, שכן טעון הזה השלישי ושביעי, צריכים לעזות עליו מי חטוס, זב לא צריך הזה. עונה הגמרא, אתה צודק. מצד זה באמת אין אחרי מה יותר חמור. אבל מה? אמר גרא תמי, לא כתוב תמי, כתוב וכל תמי לנפש. מה הכל תמי בא לרבות? לרבות תמי שרץ. שהוא נטמא רק תומת ערב. אז אם התורה מרבה שגם תמי שרץ יוצא מחוץ למחנה, וזב חמור מתמי שרץ. ומה איך הוא אומר? כדי המורון, מה אמרנו? שתומה יוצאת מגופו? שאתה אומר, עד רבה שרץ חמור שכן מתאמה באונס? אם שרץ ייפול על בן אדם, הוא נטמא גם אם הוא לא רצה. אבל זב לא נטמא באונס, תומת זב החמורה, אין באונס. רש"י אומר, אם ראה מחמת מאכל ומשתה או חולי או קפיצה, הוא לא תמה. עונה הגמרא, נכון שמחמת אונס אין לו תומת שיבה. אבל אמרה, כי היי גבנה, היינו תומעה כמו שרץ, זאת אומרת תומת ערב שיש לרואה ראייה ראשונה, זב נמה תימוי מטמא באונס. כדי רבונה, לאמר רבונה, ראייה ראשונה של זב מטמא באונס. יש לו דין כמו של קרי. רש"י נותן כאן הגדרה ואומר שמראה זוב זה דומה ללובן ביצה המוזרת. שכבת זרע זה דומה ללובן של ביצה שאינה מוזרת. טוב, עכשיו הגמרא עוברת לחלק הבא. מהי חומרה דמצורע מזב?
עונה הגמרא שכן טעון פריאה, צריך לפרוע את הראש, היינו גידול שיער, ופרימה צריך לפרום את הבגדים. ואסור בתשמיש המתארה שמביא את הפסוק, וישב מחוץ לאוהלו, אין אוהלו אלא אשתו. אבל זב אין לו את שלושתם. שואת הגמרא, אדרבה, זב חמור שכן נטמא משכב ומושב. זב מטמא את המשכב והמושב בתאומה חמורה, שהמשכב והמושב שלו אם אדם ייגע במשכב ומושב הוא יהיה טמא עם הבגדים. אבל מצורע הוא לא מטמא אדם לטמא בגדים אלא רק לטמא אוכלים ומשקים, אז יותר חלש. אז אדרבה, זב חמור שכן מטמא משכב ומושב, הוא מטמא כלי חרס בהסת. אם הוא יסיט כלי חרס הוא יטמא אותו, מה שאין כלי מצורע. אומרת הגמרא, אותו רעיון של תירוץ שאמרנו מקודם. אמר קרא זב וכל זב, שכתוב כל זב, זה בא לרבות עוד מישהו שדומה לו, לרבות בעל קרי. אז גם בעל קרי משתלח משתי מחנות. הוא מצורע, הוא בוודאי חמור מבעל קרי. ומי חומרי כדי אמור, שהמצורע טעון פריאה ופרימה ואסור בתשמיש. שאתה אומר, עד רבה, בעל קרי חמור שכן מטמא במשהו. אין שיעור לקרי שהוא רואה. מה שאין כמצורע, אין דין צרעת רק בגודל של כגריס. עונה הגמרא, סבר לה כרב נתן, דתני רבי נתן, אמר משום רבי שמואל, זב, יש לו גם שיעור. צריך לראות בכמות כזאת כחתימת פי האמה, שסוגר את פי האמה, ולא עודו לו חכמים. והתקש לי בעל קרי לזב, אז גם בעל קרי יש לו שיעור. אז אמרנו שכל טמא לנפש מרבה את טמא שרץ, וכל זב מרבה בעל קרי, וכל צרוע שאתה אומרה למה לי. עונה הגמרא, אין בזה ריבוי. היידי דכתיב כל זב, כתיבנה מכל צרוע. שאתה אמרה ורב יהודה, שפירקה אמר רב שמעון, רב שמעון אמר חשבון טוב, שלכאורה מעצם זה שהתורה פיצלה בין כל צרוע וכל זב וכל טמא לנפש, ולא כתבה רק את הקל מביניהם, זה מוכח שכל אחד צריך לצאת מחנה אחד יותר מחברו. עונה הגמרא, רב יהודה יענה שלא, הפסוק לא בא לדרוש את זה, הוא מבוא אלה לדרשה אחרת, דקדטני רב לזר אומר, יכול דחקו זבין ומצורעים ונכנסו לעזרה בפסח הבא בתומה, יכול יהיו חייבים, כי הם נכנסו לעזור אולי יהיו חייבים כרת. תלמוד לומר וישלחו מן המחנה כל צרוע וכל זהב וכל תמל הנפש. מתי יש איסור חמור של כרת? בשעה שכולם אסורים, בשעה שתמי מתים משתלחים, היינו בזמן רגיל זבין ומצורעים גם משתלחים. אין טמאי מתים משתלחים למשל בזמן שהפסח בא בתומה, אין זבין ומצורעים משתלחים, זאת אומרת לא יהיה להם קרת. מה שאומר, אין זבין ומצורעים משתלחים שולחן הראשון בקרת, אבל הם לא מותרים לכתחילה, כי ראינו למעלה את הדרשה, רק טמאי לנפש מותר, השאר לא מותרים. אומר מה? זב וכל זב, לרבות בעל קרי. זה הממרה הזאת מסייע לי לרבי יוחנן, דמר רבי יוחנן, מחילות לא נתקדשו. כל המחילות שיש להם פתח להר הבית, הם לא נתקדשו בקדושת העזרה. זה ממרה אחת. ממרה שנייה, או בעל קרי משתלח חוץ לשתי מחנות. רשי אומר, אין קשר בין שתי הממרות, אלא הוא אמר אותם ביחד. מיטבי, בעל קרי, כתוב זה משנה במסכת זבים, בעל קרי כמגש ארץ, לכאורה מה זה בא לומר, מה אליו למחנותם, שמגש ארץ משתלח רק ממחנה שכינה, וכך גם בעל קרי, לא, לתומתם, ששניהם טמאים עד הערב, אז הגמר מתפלט לתומתם, היי תומת ערב כתיב בי, והי תומת ערב כתיב בי, לא צריכים ללמוד אחד מהשני, אלא עליו למחנותם, לא, לא עולם לתומתם, וקומש מלונד בעל קרי כמגש ארץ, מה מגש ארץ מטמא באונס? אבל קרי מטמא באונס ולא כמו זהב שהוא טמא רק מחמת זיבתו, אבל מחמת אונס אין תומת זיבה. מיטבי, כתוב בהמשך המשנה שם, בועל נידק את מי מת, למי? אילי מלתומתם,
לא צריך, הייתו מהתשיבה כתיב בי, והייתו מהתשיבה כתיב בי, אלא עליו למחנותם. ובידי סייפה למחנותם, הווה, אז אם כן, ראשנה מלמחנותם, גם הממרה שאמרנו מקודם, בלקרי כמגשרת זה לעניין מחנה. מחלק את הגמרא ואומרת לו, מידי העירה, או כדי איסה ואו כדי איסה. הסייפה באמת מדברת על בועל נידקית מאמת למחנה, שאסור במחנה שכינה, אבל בלקרי כמגש ארץ זה לעניין התומה, ששניהם נטמעים באונס. מיטווי מצורע חמור מזהב, וזהב חמור מתממת. זה הסדר של שילוח מחנות. יצא בלקרי שתממת חמור ממנו. מה מתכוונים לומר? מה יצא? מה הכוונת הברייתא? לכאורה, לאו. יצא מכלל זהב. מי? הבלקרי הוא לא כמו זהב. הוא יהיה דינו בעל לכלל תממת, שהוא משתלח רק ממחנה שכינה. למה? בגלל דהת תממת חמור ממנו. אז אם תממת החמור משתלח רק ממחנה שכינה, בלקרי הקל או כל שכן, הוא מותר במחנה לוויה. אז קושיה רבי יוחנן. לא, אנחנו נענה ככה. יצא ממחנה תממת ונכנס למחנה זהב, ואף על גב דה תממת חמור ממנו, והתממת מותר במחנה לוויה, הוא יהיה אסור. למה? למה ידע מילה מדמין עלי? היות וכתוב, כל זהב, מה אתה מרבה? תמה שדומה לו, מה זהב תומתו יוצאת מגופו? גם בלקרי שתומתו מגופו הוא דומה לו, והוא משתלח לשתי מחנות. טוני טנק המילה רבי צהר ברב די, מביא הצהל מחוץ למחנה, זו מחנה שכינה. ממשיך הפסוק ואומר, לא יבוא אל תוך המחנה, מה זה בא לומר? זו מחנה לוויה. מכאן לבלקרי שיצא החוץ לשתי מחנות, זה הפסוק הזה נאמר, ובלקרי כי יהיה בחיי ששולט האום, יקרה לילה וכו'. אמר לו, מה הסדר? מה הוא אומר? אתה אומר, ויצא מחוץ למחנה, מה זה? מישהו נמצא בתוך מחנה שכינה. אתה אומר, תצא החוצה. מה יש סביב למחנה שכינה? מחנה לוויה. אז מה אתה אומר לו עכשיו? אל תיכנס למחנה לוויה. הקטלו האליטי, עדיין לא דיברת על הכניסה שלו, אתה כבר הפיקטי, כבר אתה מדבר כאילו הוא יצא מחוץ למחנה לוויה. זה לא מתאים להגיד ככה לשנחין הקושה בנוסח כזה. הקטלו הפיקטי, עוד לא אמרת לו לצאת, כבר האליטי, כבר אתה מדבר איתו כאילו הוא בחוץ ואתה אומר לו שלא יבוא. אלא אי מכך, ויצא מחוץ למחנה, זו מחנה לוויה. לא יבוא אל תוך המחנה, זו מחנה שכינה. טוב, מה תקיף לו רבינה? מי אמר לך לשלח אותו משתי מחנות? הם העידי והעידי למחנה שכינה. אבל באים שני הפסוקים, אחד לעבור עליו ועשה, ואחד ולעבור עליו ולא תעשה. לעבור עליו ועשה ולא תעשה. עונה הגמרא, אם כן, למקרא, ויצא אל מחוץ למחנה ולא יבוא, פסיק. למה התורה ממשיכה ואומרת עוד פעם מחנה? אל תוך המחנה למה לי? שמע מינו, ליתן לו מחנה אחרת. עד כאן דף סמך זין.